אנו קולטם דייזי ואנחנו הולכים לפתוח שעות שאלה מספר 21. אז התיאור ובעלי הים המלטפים את הדג עד שהוא נרדם, מובא בתור דוגמה, אז אני נמצא פה. אז בואו נלך קצת אחורה ונראה, גם כאשר הסימנים המופיעים ביצירה אינם בעלי משמעות מוסכמת, מבוגרים שלא כילדים, מתקשים למצוא משמעות ביצירה, למשל רוב המבוגרים המעיינים בשירת הלילה של הדגים רואים בה אוסף סימנים חסר משמעות, בניגוד להם ילדים מבינים אותה בדרכים רבות, שזאת אחת מהן, ולכן התשובה הנכונה שלנו לפירוש יצירתי שנתנו ילדים לשירת הלילה של הדג, בסדר? ולכן זאת התשובה הנכונה. אז אנחנו מחפשים את המשפט הזה, הולכים טיפה אחורה ומבינים על מה הוא מדובר. בסדר, לרוב זה יהיה נקודה, משפט אחד לפני זה או שני משפטים לפני זה, כך שלא תגיעו למצב שתקראו את כל הפסקה ובסוף אתם לא תזכרו מה בכלל קרה. שבהצלחה.